אותה. כן, אני מצלם. איך לשחק עם אמא שלה? היא יודעת שהיא משחקת איתה? מי יודע? הקטנה. בטח שהיא יודעת איזה שאלה. ואתה פרודו לא משחקים איתך, אה? כן, אבל הוא לא יודע לשחק. הוא לא יודע לשחק איתם, היא באה לשחק איתו, אז הוא נובח, כאילו, לא רוצה להתקיף אותה. אבל בדרך כלל בשעה הזו הם ישנים. הם ישנים. לא היה גן הבוקר, בלגן היה להם. הם מרוויחים מכל הסיפור של הגן ילדים. שנה הבאה הם ירוויחו. גיל 3 חובה? שנה הבאה. ובאיזה גן הם ישימו? בעירייה. הם אמרו שאין הרבה מקומות, לא יודעים אם כל הילדים ייכנסו. הם הלכו לעירייה או לא? אמרו להם שעוד לא. שיודיעו להם מתי. בעירייה אמרו להם שעדיין אין רשימה. כן. אין הרשמה. זה כל הזמן לועס. מה הוא לועס? אני לא יודע. תראה את הלשון שלו. כן. מה יש לו? יש לו בעיות בשיניים, אז הוא לועס על צד מסוים. יואו. אבל בחיים שלי לא ראיתי לשון כזאת ארוכה. כן, יש לו לשון ארוכה. ללה. ללה מבסוטה, ללה. יש לה עם מי לשחק. עם פרודו היא לא יכולה לשחק. הנה החמודה שלך.